בטח, בואו נכין אוזני המן בשיטה הקלה. נכניס לקערת המיקסר 200 גרם מרגרינה, נטורינה או חמאה, רבע כוס שמן וחצי כוס סוכר, ונלוש את זה כמה דקות עד לקבלת ממרח חלק. נוסיף רבע כוס מים ונמשיך ללוש אותו עוד כמה דקות. רצוי מדי פעם לעצור את פעולת המיקסר ולאסוף את החמאה מהצדדים. עכשיו נוסיף את הקמח. אני משתמשת בחצי קילו קמח תופח של נפלאות. נכניס את זה בבת אחת. נחזיר את זה למיקסר, נלוש אותו כמה דקות עד לקבלת מרקם אחיד. לא ללוש אותו יותר מדי. קיבלנו בצק רך ופריך, נוח מאוד לעבודה. נכניס אותו למקרר לחצי שעה מנוחה. בינתיים נעבור למילוי. יש לי פה חצי קילו תמרים בוואקום, אגוזים קצוצים גס, כפית קינמון, אפשר להוסיף גם ציפורן וכף של שמן. את כל זה נערבב ביחד. נעביר למשטח משומן ונגלגל לנקניק. נחלק את הבצק לשלושה חלקים שווים. נקמח ממש מעט נייר אפייה, נשטח אותו מעט, נניח מעליו דף נוסף, לא לפני שאנחנו מקמחים גם את החלק העליון. יופי. עכשיו תקשיבו, כדי לקבל מלבן ישר, אני מקפלת מהצדדים, מלמעלה, מלמטה, ועושה מלבן. אני הופכת אותו. עכשיו יהיה לי יותר קל ופשוט לפתוח את הבצק בצורה אחידה. שימו לב, קיבלנו מלבן מושלם, אבל מאוד חשוב לשחרר את הבצק מהדף. נהפוך, נשחרר מלמטה, ועכשיו אפשר להתחיל. אני מתאימה את המילוי לאורך הבצק. מניחה אותו במרכז. אני לוקחת את הבצק עם הנייר אפייה ומקפלת אותו למרכז. לוקחת מהצד השני, מהדקת טוב וניצור משולש. נחליק אותו בצורה כזאת ונעשה את זה גם בצד השני. עכשיו נכניס את זה להקפאה לשעה עד שעתיים. הרולדות יצאו מהמקפיא, עכשיו נפרוס אותם לפרוסות בעובי סנטים עד סנטים וחצי. תראו איזה יפים הם נראים מבפנים. נכניס אותם לתנור שחומה מראש על 170 מעלות עד שיזיבו. מצב סטטי, עליון ותחתון. האוזני המן שלנו מוכנים. המסתי כאן שוקולד לבן ושוקולד מריר, בואו נתחיל לשחק. אפשר לקשט עם סוכריות צבעוניות, אני מפזרת קראנץ' פטל. כל מה שנשאר זה לארוז את זה יפה ולאחל לכם פורים שמח.